לדעת שהאדם שיצר את ההיסטוריה הזאת, שהביא את האופנועים ומכר את החלקים ומכר את האופנועים האלה, קוראים לו אבינועם, אוקיי, הזמנו אותו לפה. מה שיפה פה היום זה שהוא גם עם יום הולדת, הוא בן 76, הוא הגיע לכבד את המעמד הזה, אוקיי? בזכותו האופנועים האלה הגיעו. אני אגלה לכם עוד משהו. לפני משהו כמו חודש, אני הייתי מדבר איתו מעת לעת, אבל לפני כחודש, בזכות חבר של מועדון, התחברנו וגילינו שלמעלה במדפים, היו לו שם לא מעט חלקים בשנות ה-80, סגורים, חדשים עם ה... וקנינו את כל החלקים האלה ואנחנו משתמשים בזה, פיזרנו את זה למועדון, ולא בכדי אנחנו רואים גם הרבה כלים שנראים חדשים, למרות שהמפעל הזה נסגר. עוד מילה אחת על המפעל ואני אקצר, כי אני לא רוצה להחזיק אתכם, או שזה מעניין אתכם, אני לא יודע. קודם כל תודה לילדים שלי שבאו. זה... המפעל משנת 68 עבד עד שנת 2001. בשנת 2001 קרה איזה משהו מאוד מצער, אוקיי? לא ניכנס לפרטים, שדדו את המפעל הזה, בלילה אחד רוקנו את המפעל הזה.